בגיל 25 קפצתי בנג'י של 169 מטר פעמיים. למה פעמיים? תכף מסביר לכם. כל החיים שלי סבלתי מפחד בחיים. מאז שהייתי קטן, אם הייתי רק מסתכל מהמרפסת, ישר הייתי חוטף סחרחורת. אבל הבנתי שאני יכול או להיכנע לפחד, או לנצח אותו. אז כשהגעתי לנפאל בטיול שלי, קפצתי תרתי משמע על ההזדמנות לנצח את הפחד. למה פעמיים? כי הפעם הראשונה לא בדיוק עוזרת. הפעם השנייה היא זאת ששוברת את הפחד. באותו אופן, כל דבר בחיים שלי הוא התמודדות. פעם היה לי פחד במה, הייתי צריך לעשות שעה שלמה של מדיטציה רק כדי להיות מסוגל לעלות על הבמה. גם כאן הבנתי שאני חייב להתמודד, ועד היום הרציתי במאות במות מול אלפי אנשים ביותר מ-15 מדינות ברחבי העולם. פתחתי עסק במדינה דוברת ספרדית בלי לדעת מילה ספרדית, והיום ספרדית היא כמו שפת אם בשבילי. כשהעסק שלנו בפרו לא גדל, יכולנו פשוט לוותר ולחזור לארץ. במקום זה, שמנו מטרות, עבדנו יותר קשה, התמודדנו עם מה שהגיע, ובסוף גם הצלחנו. למדתי, וזה גם מה שאני מלמד היום את הילדים שלי, שבכל סיטואציה יש לנו את האפשרות לבחור, או לברוח ולוותר, או להתמודד ולנצח. אני מלמד אותם שכדי להתקדם ולהשתפר, אנחנו חייבים ללמוד להתמודד עם הקשיים שלנו. והיום אני עובד גם עם בעלי עסקים וגם עם ספורטאים. מלמד אותם איך להתמודד ולהתגבר על הקשיים שלהם, איך להוציא את המקסימום, איך לא רק לתכנן, אלא גם להוציא לפועל, ולא רק באימון, אלא גם בזמן משחק.